שלום לכל הצופות והצופים. משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בסרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. היום אני אדבר איתכם על הנושא הכימי שאני מרותק אליו ואוהב אותו, וזה חשוב, וזה הכי חשוב. וזהו כמובן הנושא של בטיחות טסלה, כל הרכבים של טסלה, מודל S, מודל X, מודל 3, מודל Y, וכל הרכבים העתידיים הם בטיחות מספר 1, 5 כוכבים בכל הדרגות, תמיד היא מקבלת את התוצאות הכי טובות, וזה באמת הכי חשוב לטסלה. וכל פעם שיש כל מיני חקירות מפוברקות של כל מיני בעלי אינטרסים, בעיקר בארצות הברית, תאמינו או לא, נגד טסלה והבטיחות של טסלה, זה מקומם, אבל לא נתרכז בזה. וטסלה פשוט עשתה מבחן ריסוק לא מזמן, שפשוט השאיר את כולם פעורי פה. תכף אני אקריא לכם כתבה מהמגזין אייס, שאני מאוד מאוד אוהב. אבל אני רוצה רק, לפני שאני רוצה לעשות את זה, אני רוצה להודות לכמה מהאוהבים שלי, בעיקר יוסי פרי ושמואל, הידוע בכינויו סם סמי. הם תמיד שולחים לי כתבות מעניינות, ואני משתדל להגיע לכולם. אז אני נותן להם את הקרדיט לשליחה של הכתבות האלה בימים האחרונים. אני רוצה לדבר על זה, להראות לכם בסרטון הריסוק שלי. עשיתי על זה סרטון פעם, אני רוצה לעשות עכשיו, להקריא לכם מהכתבה של חברי המערכת באייס. זה מאוד מעניין מה הם אומרים. נראה לכם גם את הסרטון ונדבר על זה אחר כך. הנה הכתבה. אז כמו שאתם רואים, טסלה התרסקה במבחן הריסוק בסימן שאלה. זאת התוצאה הדרמטית שהשיגה. רכב השטח היוקרתי בגודל בינוני של מסק דגם Y, ידוע במודל Y, זכאי לפרס טאפ סייפטי פיק, ממש לא מופתע, מטעם מכון הביטוח לבטיחות בדרכים. הנה ההסברים, אוקיי? אז אילן מסק ממשיך לגרוף שבחים על בטיחות רכבי טסלה, על פי תוצאות מבחן הריסוק של דגם מודל Y לשנת 2021-2022. רכב השטח היוקרתי העירוני זכה לפרס טאפ סייפטי פיק מטעם מכון הביטוח לבטיחות בדרכים, מה שמכתיר אותו לאחד הרכבים הבטוחים ביותר בעולם. כדי לזכות באחד משני הפרסים של המכון, על רכבים לזכות בדירוג טוב יותר בשש הערכות כושר ריסוק של ה-IIHS. זה המכון שדיברנו עליו, כולל מבחני ריסוק בריסוק קל בצד הנהג, פגיעה קלה בצד הנוסע, פגיעה חזיתית בינונית, פגיעת צד, חוזק הגג ומשענת ראש. המערכת למניעת תאונות קדמית זוכה לדירוג מתקדם או מעולה, הן בערכת רכב לרכב והן בערכת רכב להולכי רגל. פשוט מהמם. בוא נקרא עוד שתי פסקות קטנות. לקבלת פרס טאפ סייפטי פיק מהדרך הנמוך חייבת להיות זמינה לפחות של מערכת פנסים אחת טובה או מקובלת. עבור טאפ סייפטי פיק ברמה הגבוהה ביותר, פנסים טובים או מקובלים חייבים להיות סטנדרטים בכל הגזרות. רכבים מדגם מודל Y שנבנו אחרי אפריל 2021 עומדים בכל הקריטריונים לפלוס. בעקבות ההסבה למערכת מצלמה בלבד, המערכת הסטנדרטית למניעת תאונות מלפנים זוכה לדירוג מעולה, הן במבחן רכב לרכב והן במבחנים מרכב להולכי רגל. שתי מערכות הפנסים הזמינות זוכות לדירוג טוב ומקובל. מה שמייחד את טסלה יותר מכל חברת רכב בהיסטוריה של תעשיית הרכב במאה ה-20 שנה האחרונות, זה העובדה שטסלה עושה שדרוגי תוכנה. אתה לא צריך לחכות, או את לא צריכה לחכות לשנת ייצור 2022-2023 כדי לקבל רכב טוב יותר או בטוח יותר. דרך ההתכונת תוכנה ודרך החומרה, טסלה משתפרת כל הזמן. אני רוצה להגיד לכם, לי היה טסלה מודל 3 2018 ומודל הוא 2020, עכשיו יש לנו 21 מודל Y ו-21 מודל 3, וקנינו אותם אחרי אפריל, והעובדה שיש עכשיו רק מצלמות ולא מצלמות ורדאר, שינתה את העולם מכל הבחינות של הפנטום ברייקינג. זה פשוט מגניב, זה יוצא מן הכלל. טסלה, ואני אסיים עם זה, טסלה לא מתרכזת בוא נמציא רכב שנראה אחרת בשנת 2022. הטסלה מודל S ומודל X שהושקו ב-2012 ו-2016 בהתאמה, נראים 99% אותו דבר, חוץ מהפרנט שלהם. רק הפרנט קצת שונה בגלל האווירודינמיקה. That's it. זהו. טסלה מודל 3 וטסלה מודל Y נראות בדיוק אותו דבר מהיום שהם הושקו ונראים עכשיו.
טסלה לא מתרכזת בשטויות האלה. היא מתרכזת בבפנים, בטכנולוגיה, במנועים, בבטריות, בטווח, בבטיחות, בתוכנה, בחומרה, במחשבים. זה מה שהם עושים. לכן, זה דבר פנטסטי. וזה שהם זוכים ב-5 stars בכל דבר, זה בכלל לא מפתיע. זה לא מפתיע. זה ממש לא מפתיע. זה היופי שלה. אז אני אומר לכם, בתור אחד שנוהג בטסלה כבר מ-2018, זה לא רכב בטוח, זה רכב בטוח יותר. עכשיו, זה לא נותן לכם רשות להשתולל. אני, לצערי, בימים האחרונים ראיתי הרבה תאונות בארץ, בעיקר באזור הצפון. אפילו יש לי משפחה באזור הצפון שאמרה לי. לא להשתולל, זה לא, טסלה זה לא קוסם. אם משתמשים ברכב בצורה נכונה, אתה בטוח, את בטוחה, בצורה אקספוננציאלית מרכבים אחרים. תודה שצפיתם, סעו בסעירות וניפגש מחר.